תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ הפודקאסט שלי! שלי! אז ככה, כבר מלא זמן שבא לנו לעשות אחד לאחד, אבל קורונה וזה... ועשו רצת מהבית ואנחנו בבידוד. אז החלטנו שאנחנו מזמינות גולדה, הגלידה האהובה עלינו, ולקחנו ככה שתי טעמים, את הגלידת שוקולד חלב והקרם בייגלה, והגלידת הרשיז. אז שאלתי אתכם באינסטגרם איזה טעם אתם הכי תרצו שאכין אחד לאחד. אתם בחרתם ברוב קולות את השוקולד חלב בייגלה מלוח. למרות שהיה קרב צמוד בין ההרשיז, היה קרב צמוד, אז עכשיו אנחנו ניתן, ואני אנסה להכין אחד לאחד. גם מהרוטב וגם מהגלידה, יש על זה כבר את הרוטב. טעים ברמות? טעים ברמות. והקטע, שגם בתוך הגלידה של השוקולד חלב, יש פסים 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 של הרוטב בייגלה. אז ככה נורא מעניין. זה הולך להיות ממש מאתגר להכין את זה אחד לאחד. אז אם בא לכם לדעת מה יצא לי, ואם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נשים 100 גרם שוקולד בלונדי, שליש כוס שמנת מתוקה, ו-5 כפות חלב מרוכז. נמיס כדקה במיקרו, ונערבב לאיחוד. במעבד מזון נטחן 12 יחידות של בייגלה שטוחים עד לקבלת אבקה. נוסיף את תערובת הבלונדי לאבקה ונוסיף חצי כפית של מלח. נמשיך לטחון לתערובת אחידה. נוסיף שוב חופן של בייגלה ונטחן ממש מעט כדי שישארו לנו צ'אנקים של בייגלה. תראו איזה מרקם מושלם. בקערה נשים 200 גרם שוקולד חלב וחצי מיכל קטן של שמנת מתוקה. נמיס במיקרו כדקה ונערבב לאיחוד. בקערת המיקסר נקציף מיכל וחצי שמנת מתוקה, מיכלים קטנים, עד לקבלת חצפת יציבה. זוכרים שבהתחלה השתמשנו ב5 כפות חלב מרוכז לרוטב? אז עכשיו את שאר הפחית אנחנו שופכים לתוך הקצפת. הקצפה קצרה ביחד. ואנחנו מוסיפים את תערובת השוקולד חלב. ערבוב אחרון רק עד לאיחוד. נעביר חצי מתערובת הגלידה לקופסה, ונוסיף מעל מחצית מקרם הבייגלה. ערבובון קטן, ונוסיף מעל את שאר הגלידה. נוסיף מעל את כל קרם הבייגלה שנשאר וערבובון. נקשט מעל בבייגלה שטוחים. נכניס את הגלידה למקפיא לפחות ל-10 שעות. וטאדאם! גלידה שוקולד חלב וקרם בייגלה. היא מלא, קבלו את המרקם. וטאדה! שלם. הרוטב בייגלה הזה עשה לי חיים קשים. היא לא יצאה מהמטבח יומיים, היא לא נורמלית באמת. ונעבור לחלק האהוב עליי. למבחנת אימא! תעשי לי כפית אימא, קחי. ככה, זה התחל לטום מהרוטב עם הגלידה ביחד. 3-4 ו... יואו, טעים. וואי. יואו, שירן, טעים. את שמה לב שהמרקם של הגלידה הביתי שונה מהגלידה הטעמית? תקשיבו, זה לא אותו מרקם. זה לא אותו מרקם. אבל זה ממש אותו דבר בטעם. הטעמים ממש דומים. גם את ערבבת מלא רוטב בפנים וזה מורגש. הרוטב יצא לך מה זה דומה? וזה מושלם? אהבתי. מושלם? כל הכבוד. אז חברים, לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לנו בתגובות איזה טעם של גלידה מועדפת עליכם. תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש. אני מחוות את הסרטון ואז היא אומרת לי, את יודעת הגלידה שלך יותר טעימה, אבל למה בסרטון את לא אומרת? המרקם שלה יותר כיפי. מה? לא, את הורסת, אני חולה עלייך, ביי.